לקחו את הילדים והעמיסו אותם על משאית ואמרו להורים שאת הילדים לוקחים למחנה לסדר אותם קודם. והדודה שלי, היא הדריכה אותי, היא אומרת לי, ברגע שהמשאית מגיעה ואתם יורדים, היא לא אמרה לי לאן, אתה קופץ מהאוטו ואתה בורח לאן שאתה בורח, ורצתי, התחבאתי באיזה נגריה שהייתה. והייתי שם, כל הזמן ניקיתי, אני זוכר את זה כמו היום שאני אוכל לנשום, והם גם ירו בכיוון שלי שאני ברחתי, אבל לא פגעו בי. וכל הילדים נרצחו. אז זה מחזיר אותי 80 שנה אחורה. הנה, זה יחזיר לי את התמונה שראיתי בטלוויזיה, את האמא עם הילד בן 2 ביד וילד בן 4 על ידה, גם כן ומחסים אותה, וזה זה שואה שנייה לנו למדינה.